אוקיי, אני ואתה נאגן עכשיו את כל השיר, הפריטה שלנו תהיה down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up. זה כשיש לנו תיבה שלמה. בוא נעשה את התיבה הראשונה של הקטע שנקרא סולו פתיחה. down. שני אקורדים בתאיבה, אנחנו נעשה אותם ככה. כל אקורד פריטה בעצם, אז C. ניקח את התאיבה הבאה של הסולו פתיחה, שזה C עובר ל-D. אוקיי? בוא נעשה מההתחלה את כל השיר, בפריטה הזאת, לאט. מי שלא מסתדר עם הפריטה, פשוט לעשות 4 פעמים למטה בקצב כזה. 1 2 3 4. חוזר לתחילת השורה. מעברים שלא הכנסתי, הם פשוט מורכבים יותר. עוד פריטה שתעבוד פה זה גם למטה למעלה פשוט. אוקיי?